שלום לכולם, כאן אני חדש כאן ביוטיוב. לא יודעת שאני הולך לעשות יוטיוב, אבל תמיד, אתה יודע איך אומרים, תמיד יש פעם ראשונה. אז היום אני הולך להתחיל לשחק איתכם אורי לדבר. שחקתי קצת לפני, אבל בסופו של דבר הייתי צריך לשחק קצת לפני הכל. אז עכשיו אני הולך לעשות את זה נורמל מאוד. יאללה, בוא נתחיל. הולך להיות סדרה שלמה. זה הולך להתחיל מההתחלה, אז לפני שאנחנו אחרי המשחק קודם. זה שבא חמוד. כן, איזה חמוד. זה נשמע כמו שפה שלא ידועה. עכשיו קלטתי עכשיו שלא דיברתי עכשיו עם המיקרופון שלי. בסדר, הכל טוב. קורא לא לעשות את זה בפעמים הבאות. בוא'נה, איזה שמח זה נראה, ואחרי זה כל משחק אחרי זה קורה איזה מה... המשחק הקודם קרה משהו רע בהתחלה, זה הולך לקרות עוד פעם בטוח. לא, אבל למה אתה לוקח אותו לשם? אוי, לא. זה רעיון רע. אל תעשה את זה, שומע אותי? אל תעשה את זה, זה לא רעיון טוב. מה אתה עושה, מטום? מה אתה עושה, חתיכה מטום? זה לא רעיון טוב, אל תעשה לו את זה. אל תעשה לו. לא. אם הוא לא מוכן, יש לו כנף אחד... לפחות הפעם לא נגמר גם לנו אוכל. לפחות הפעם לא נגמר לנו אוכל. טובה. איו. לא בסדר. וואו, המשחק הזה כך יפה. אוקיי. איפה אני נכנס פה? מה הבעיה? קדימה, מהר, צריך את המהר. קדימה, אוף, אני מאמין בך. אאו. זה נראה כואב. לא, נפל בגודל רשמי. טוב, ממשהו כזה, הכל בסדר. מה יש?
חזרתי ללכת. אהה. אתה בסדר? אוי, איזה מסכן. רוצה לעוף, אבל לא יכול. מה אתה עצוב? מה, מתי מתחיל לשחק? מתי מתחיל כבר כל הגיימפליי של המשחק הזה? זה רק אני? וזהו? ככה? אוקיי. אוקיי, מה נופל למים? אוקיי, אי אפשר ללכת למים. אוקיי. רגע. כן. אוקיי, אוקיי. צריך למשוך את זה כדי לזוז לשם. אוקיי, אפשר לעלות את זה ככה. מה זה? מה אתה מחפש, אורי? למה אתה מוס מישהו מלא חלק? אוקיי, אני מניח שזה חדש. היי חבר, תראה מה הבאתי לך, הבאתי לך נוצה כדי שתתגאה בזה שאתה לא יכול לעוף יותר. הולי שיט. מה זה אמור לעשות? אתה לא חושב על זה אפילו. באמת כאילו? עם כל האפשרויות שלך לתקן לו את זה, זה היה דווקא נוצה. טוב, נראה לי זה גם פתרון גם הכי קל וגם הכי יעיל. בסדר. לא, אבל למה להעיר אותו ככה? זה לא כיף. הרעיון? אתה קושר לו. אוקיי. דווקא נראה בסדר, הוא יכול לעוף לך, לא? אשכרה. אוקיי, זה עבד. רגע, מה אתם עושים? אוקיי, עכשיו אני בתור... אוקיי, יש לי עכשיו דאבל ג'אמפ. אוקיי, זה נחמד. אוקיי, אני יכול גם לצנוח. אוקיי. אני יכול לעוף? לא, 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 אל תתבע, אל תתבע. אוקיי, יופי, נחמד. וואו. אוקיי. למה יש במקום אחד כזה במקום אחר? אוקיי, תכל'ס זה גם בעולם שלנו, בסדר. בסדר, זה ממש קרוב. מה זה? יש לי תחושה שאני אצטרך לחזור לשם. לא יודע למה. יש לי תחושה שאני אצטרך כנראה לחזור למקום הזה עם הלבה. עם הפחמים, לא יודע למה יש לי תחושה כזאת.
וואו, הבנתי, כאילו חלק מהלהקה. לאן לעזאזל אתם עפים? אוי לא, אני מריח את הסוף הרע. אני מריח את ההתחלה הרע יותר נכון. מה זה העץ הזה? זה היה נראה כמו עץ ממש מוזר. טוב. איזה גאון. לא! אוקיי, אז ככה זה מצליח מעניין. תפסיק בבדושה, חדושה. תפסיק לדבר ערבית. או מה שזה לא יהיה שאתה מוציא מהפה שלך. לא לדבר את זה, אוקיי? אני. מה אלה הקופים האלה? יפים, תלכו ממני. אז אין מה לעזאזל. אוקיי. לייפור. אוקיי, נחמד לדעת. מה זה? זה small spirit light caramel. אוקיי. מה זה למעלה? מוזר, אני לא יודע מה דברים. אוקיי, אני לא יכולה להרוס את זה, אז כנראה זה מוביל אותי כנראה ללכת לשם. שיט. אוקיי, נראה שאני לא יכול גם להרביץ גם כן לפעמים דבר. מה זה אמור להיות? מה זה? אוקיי, זה בטעות גיליתי. אוקיי. בוא'נה, אני חושב שמשקיעים כאן יותר ברקע מאשר במשחק עצמו. מה זה אפילו? מה זה? אוקיי. מה זה? אוקיי, עכשיו יש לי עכשיו טורץ'. רגע, מה זה? אומר ש... אוקיי, סוף סוף יש לי נשק. אוקיי, יש לי נשק עכשיו. טוב, בונוס נחמד. אוקיי, אז אני לא יכול להתקדם. הבנתי. אוף, מכאן תסתכלו לי. אחד. אוקיי, יופי, זה מה שזה מביא. עדיין לא יודע איך פותחים את הדברים האלה. רגע, מה? תמיד את זה. מי זה הבחור הזה? זה הכל טוב איתך? רום לא טוב. Toran, Watan, and Isaac. אוקיי. אוקיי, ספיינדקנס. אוקיי, כן, הבנתי. בקיצור, אני פשוט צריך למצוא לו איזה אבן מיוחדת סגולה ברודה כזאת. יש לך ממה שלמדתי. יש לי טוב, זה אחלה והכל.
כזה. אוקיי? נראה כתוב. אבל יש לי גם שם עוד 2 משבצות, זה אומר שאני כנראה אני גם בהמשך המשחק אני כנראה אקבל עוד מהלכים. אוקיי. מה עכשיו? אוקיי, אני מניח ש... אוקיי. כי הדברים הירוקים אל חיים, מצוין לי. כל דבר שאני רואה שעשו יהיה... אוקיי, מה זה? תרחק ממני? תרחק ממני! תרחק ממני! אז זה, מה שזה לא היה, כנראה הולך להיות עוד הרבה כאלה בהמשך. אוקיי. אז jump into the blue moose replicate. אוקיי, אני אשאר על זה. אוקיי, אני יכול לטפס על זה. אוקיי, הבנתי. אוי, ספיט, אבל עכשיו אני לא יכול עכשיו לתקוף. אוי, לא. אני מניח שזו בעיה. יחד, יש לי כאן את זה. הנה, נראה לי זה האבן הסגולה שהזאב שם ביקש ממני. טוב, אני אלך לקחת אותה אחרי זה. דבר ראשון. כן, סתום. אוקיי, זה כמו מפתח. נמשיך כאן. יאללה. אוקיי, הבנתי. כאילו עכשיו כמו דרך חזרה כזה. אבל אני צריך אבל להציג אבל את האבן הזאת שיש, זה שאני דיקר ממנה אחד, יכול להיות שיש כאן מה? בוא נראה. אולי הם? אוקיי, אשכרה. כאן מה? אוקיי, אז עכשיו מה שאנחנו עכשיו נעשה, בוא נראה. אבל צריכים להשיג את זה, כאן אני לא יכול להשיג את זה. מוזר. ואני עכשיו הולך עכשיו להשיג את זה. אוקיי, הבנתי. כן, אז בואו ננסה עכשיו להשיג את זה. אוקיי. אוקיי, זה מה שקורה לי אם אני מת. כן, נחמד לדעת. אוקיי, ראיתי את זה, כן, הנה, זה שם. עכשיו איך אני מציג את זה? אני לא יודע, נראה לי אולי אני צריך שפשוט לדבר עם האנשוף הזה. יאללה, אני אנסה לדבר עכשיו איתו, כי אני לא רואה איך שהוא מדבר. במקום זה נפסה לעשות בו ממש. אוקיי, אני אנסה לדבר איתו, אולי יקרה משהו. אוקיי, רגע אחד. אוקיי, הבנתי. כי צריך לעשות ככה ואז... כן, מה אתה רוצה? הנה, מביא לי גם את החלק השני. תודה רבה.
נו באמת, עוד פעם מהדברים האלה? אוי, אני שונא. רגע, אני יכולה לקפץ עליהם כמו סופר מריו? אוקיי, לא. אוקיי, לא, נעשו את זה עוד פעם. לא עשו לקפץ עליהם כמו סופר מריו, זה לא טוב. אכפת לך לא לבוא אליי? כי הוא הולך לחפש לך איזה טרף אחר, רק לא אני. אכפת לך? אני עכשיו לא במצב. אני יכול להיכנס לך במים? אני יכול. מה זה? אוקיי, אני מאמין שאני לא יכול בינתיים עם זה. מה זה יש כאן? רואה כאן שצריכים כאן מסתיים כאן משהו. אוקיי, אאוץ'. אוקיי, הבנתי. בקיצור, המים זה גבול. אוקיי, אז בקיצור אין כאן כלום. אוקיי, אני לא יכול להרביץ לזה. אמרתי לך ללכת למשהו אחר. לא, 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 ביי, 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 ביי. עזוב אותי, עזוב אותי, עזוב אותי, עזוב אותי בנקתם, עזוב. כן, תוריד אותו. תוריד אותו, אאוץ'. למה אתם מסתכלים? על מה אתם מסתכלים? היי, לך! עוף מכאן! אוקיי. למה אני מתחיל הכל מההתחלה? עזוב אותי! עולה רע! הנה אחד כזה. כן, וואלה. הכל שני. תמות. אוקיי, הבנתי, זה פשוט להרביץ ולחזור. אאוץ'. כן, תלך מפה, לך. אוקיי, ואני חושב שבנימה זו סיימנו. כאילו עוד לא רגע. אז אני חושב שבנימה הזאת אנחנו נסיים את הסרטון להיום. אז כן, היה אחלה סרטון. תעשו לייק וסאבסקרייב. תעשו לייק וסאבסקרייב. אני מאוד שאתם תעשו. ויאללה ביי.